היי, זה אור מ-HD פוטוסקול, ברוכים הבאים לעוד שיעור, והפעם עדשות מה קורה כאן בכלל? אז קודם כל, עדשה או עצמית? מהי עדשה? עדשה היא רכיב אופטי המשמש להסטה של קרני אור, כדי למקד אותן או לפזר אותם, בדיוק כמו במצלמות, משקפיים, והרבה רכיבים אופטיים אחרים שאנחנו מכירים. מהי עצמית? עצמית היא שילוב של מספר עדשות שביחד ממקדות את קרני האור לחיישן המצלמה או לפילם, תוך כדי הגדלה או הקטנה של העצם המצולם. מה זה אומר? בתוך העדשה, או בעצם העצמית שאנחנו מרכיבים על המצלמה שלנו, יש הרבה עדשות שמסודרות בסדר מסוים, ככה שהן מקרבות את האובייקט, בעצם מגדילות אותו או מקטינות אותו, ומכוונות את כל קרני האור שאנחנו רוצים אל החיישן של המצלמה. שוב נזכיר, על המצלמה אנחנו מרכיבים עצמית ולא עדשה. בשפת היום יום נהוג להשתמש במילה עדשה בגלל איך שזה מתפרש מאנגלית, המילה לנס. בעצם אנחנו מרכיבים עצמית. אז ככה פועלת עדשה, זה לא ציור מדויק, זה לא ציור מדעי, רק כדי להמחיש לכם. קרני אור מצהוב שבאות מימין, פוגעות בעדשה ומתרכזות כולם בנקודה אחת. אז אלה תכונות יש לעצמית. בואו נתחיל תכונה ונספר עליה. אורך המוקד. אורך המוקד הוא המרחק במילימטרים בין נקודת הפוקוס של העצמית לבין החיישן של המצלמה. איך זה מתבטא? בעצם אורך המוקד קובע את זווית הראייה של העצמית ואת יכולת ההגדלה או ההקטנה שלה. ככל שאורך המוקד גדול יותר, כך זווית הראייה של העדשה קטנה יותר, זאת אומרת צרה יותר, ויחס ההגדלה גדול יותר. יש עצמות פריים בהן אורך המוקד קבוע ואינו משתנה. יוצג על ידי מספר אחד. לדוגמה, עדשת 50 מילימטר, עדשה מאוד פופולרית גם אצל ניקון, גם אצל קנון ושאר החברות. יש עצמיות זום, בהן אורך המוקד משתנה ומיוצג על ידי שני מספרים, לדוגמה עדשת 70-200 של ניקון או של קנון, 18-55 וכו'. אורך מוקד של 50 מילימטר נקרא נורמל, הוא מספק את הזווית ראייה בערך שהעין האנושית מספקת, בפורמט פול פריים או 35 מילימטרים בפילם. הוא לא יוצר הגדלה או הקטנה של אובייקטים, ובעצם יוצר כאילו מה שהעין שלנו רואה באמת. עדשות בעלות אורך מוקד קטן מ-50 מילימטר ייחשבו עדשות רחבות, לדוגמה עדשת 18 מילימטר, שנוכל לצלם איתה נופים, הרבה אנשים, קבוצות גדולות וכו'. עדשות בעלות אורך מוקד גדול יותר מ-50 ייחשבו עדשות טלה. אלה עדשות שאפשר לצלם איתם לרחוק, לדוגמה אפשר לצלם איתם ציפורים שאפות. יש לנו פה 3 דוגמאות לצילומים באורכי מוקד שונים. צד שמאל 18 מילימטר, אפשר לצלם ממש את כל הגינה. 50 מילימטר, שימו לב שהם רואים ממש מעט מהגינה, רק את תחילת הפרגולה וקצת מהדשא. ב-200 מילימטר אנחנו רואים רק את הרגליים של הכיסאות, מעט מהכריות ואת העץ שלמטה. תשוו שוב בין ה-18 מילימטר ל-200 מילימטר ותראו את ההבדל. הגדלה עצומה. מרחק פוקוס מינימלי. המרחק המינימלי עליו יכולה העדשה להתפקס. עדשות מקרו למשל ידועות בשל מרחק הפוקוס הקצר שלהן. הן מאפשרות צילום אובייקטים מקרוב מאוד ומאפשרות לקבל תמונות תקריב מדהימות. העדשות האלה בדרך כלל יקרות, כי מאוד קשה ליצור עדשה כזאת. להשתמש בהם רק לצרכים מקצועיים. לרוב ביום יום אנחנו לא מצלמים מקרו, אלא אם כן אתם אוהבים לצלם פרחים מקרוב. זה כבר עניין שלכם. לרוב מרחק הפוקוס המינימלי משתנה בהתאם לאורך המוקד. ככל שאורך המוקד גדול יותר, כך מרחק הפוקוס המינימלי גדול יותר. כלומר, אם אני אקנה עדשה של 200 מילימטר, סביר להניח שמרחק הפוקוס המינימלי שלה יהיה רחוק יותר מאשר עדשת 18 מילימטר. כל דבר כזה אפשר לברר בעמוד של העדשה בעמוד החברה, אפשר לשאול את המוכר בחנות. בדרך כלל אנחנו לא נהיה מוגבלים מרחק הפוקוס המינימלי, אלא אם כן אנחנו באמת רוצים לצלם פרחים מקרוב, אנחנו משתמשים בעדשה שלא כל כך מתאימה, או עדשה יחסית פשוטה שלא יכולה להתפקס מקרוב. טווח צמצמים. מהו הצמצם הפתוח ביותר האפשרי בעצמית? ישנן עצמיות בהן הצמצם קבוע לכל אורך המוקד. עצמיות אלה נחשבות מאוד מתוחכמות לפיתוח, בדרך כלל מחירן גבוה בהתאם. ברוב העצמיות, גודל הצמצם משתנה בהתאם לאורך המוקד, והצמצם סגור יותר ככל שאורך המוקד גדול יותר. עצמיות בהן הצמצם גדול ביותר האפשרי הוא גדול יחסית, למשל 1.8, 2.8, 1.4, יחשבו עדשות טובות בעלות אופטיקה עדיפה. לדוגמה, עדשת 70-200 מילימטר f2.8. היא עדשת זום בעלת צמצם קבוע לכל אורך המוקד, כלומר מ-70 עד 200 מילימטר, הצמצם הפתוח ביותר האפשרי הוא 2.8. עדשה זו היא איכותית מאוד ויקרה מאוד בהתאם. עדשת 18-55 מילימטר f3.5 עד 5.6 היא עדשת זום רחבה,
בהצמצם הגדול ביותר האפשרי הוא 3.5 במצב 18 מילימטר ו-5.6 במצב 55 מילימטר. העדשה הזו נחשבת עדשה פשוטה, אך איכותה עדיין גבוהה. זו עדשה קיט, לדוגמה, ומקבלים אותה עם מצלמות קנון או ניקון שקונים מצלמה. לא תמיד מקבלים את העדשה, אבל היא נחשבת מאוד מאוד טובה יחסית למחיר שלה, והמחיר שלה נע כרגע בסביבות ה-500 שקלים. צמצם פתוח מאפשר כניסת אור רב יותר ויצירת עומק שדה קטן יותר, ולכן נחשב טוב יותר. להרחבה, צפו בשיעור עומק שדה שנמצא מצד שמאל שלכם בערוץ היוטיוב שלי. מנוע אוטופוקוס. אוטופוקוס הוא פיקוס אוטומטי של העדשה. ברוב המצלמות הדיגיטליות החדשות קיים מנוע אוטופוקוס בתוך גוף המצלמה, שמאפשר לנו צילום בעזרת פוקוס אוטומטי עם כל עדשה שמורכבת על גוף המצלמה. במצלמות בהם לא קיים מנוע פנימי, הצלם מסתמך על מנוע שנמצא בתוך העצמית. אם לא קיים כזה, אין פוקוס אוטומטי בכלל. לדוגמה, בעדשת 50 מילימטר של ניקון אין מנוע פנימי. העדשה הזאת קטנה, אנחנו רוצים לשמור עליה קטנה, קלה ובלי סיבוכים. אם נשתמש בעדשה הזאת במצלמה לדוגמת ניקון D40 שבה אין מנוע פנימי, לא נוכל להשתמש באוטופוקוס. אם נשתמש ב-D90 שכן יש בה מנוע פנימי, נוכל לעשות אוטופוקוס גם בעדשה הזאת. קיימים שני סוגי מנועים. מנוע סליל הוא המנוע הפשוט שאנחנו מכירים מהיום יום. יש בו סליל שיוצר ליבה אלקטרומגנטית. מנועים אלו הם יחסית איטיים ורועשים יחסית, אבל הם זולים. אם צרכי הצילום שלכם מקצועיים, מומלץ להתרחק ממנועים אלו ולהשתמש במנועים הטובים יותר, מנוע אולטרסוני. הוא מנוע מתקדם, מבוסס על העברת רטיטות מהירות מאוד. במנוע זה אין מגע ישיר בין החלק המונע למנוע, וכך מתאפשר כיוון ידני של הפוקוס גם ללא מעבר למצב ידני. כלומר, במנוע סליל, שהוא מחובר והוא פועל ואנחנו משתמשים באוטופוקוס, אם ננסה לסובב את טבעת הפוקוס על העדשה, לא נצליח. אם נתאמץ ממש, נוכל חס וחלילה לשבור איזה חלק בעדשה, וחבל, זה חלקים שמאוד מאוד יקר להחליף, אם בכלל אפשר. במנועים האולטרסוניים אין צורך להעביר למצב ידני. נוכל לסובב את טבעת הפוקוס בחופשיות, גם במצב אוטומטי וגם במצב ידני. מנועים אלו הם פחות נפוצים בעדשות פשוטות, אך לאט לאט מתחילות חברות הצילום להשתמש בו, גם בשוק הלא מקצועי. זה מנוע יחסית יקר, למשל בקנון נקרא מנוע USM, שימו לב שהעדשות שיש בהם את זה הן יחסית יותר יקרות. היתרונות במנוע אוטופוקוס הם ברורים. ניתן אפשרות לצילום מהיר יותר, מדויק יותר, ובלי שנתאמץ. מעצב תמונה. מעצב התמונה היא מערכת של גירוסקופים שתפקידה למנוע חלקית את תזוזת העדשה עקב רעידות היד. כמו שאנחנו יודעים, היד שלנו תמיד רועדת, לא משנה כמה ננסה לעצב אותה. כשאנחנו מחזיקים את המצלמה ומצלמים, יש רעידות קטנות. בצילום באורך מוקד קטן, כלומר תמונות רחבות, פחות נשים לב לרעידות האלה, אבל ככל שנעלה באורך המוקד, ככה הרעידות ישפיעו יותר. כל תזוזה קטנה משפיעה על התמונה ויכולה ליצור טשטוש לא נעים לעין שאנחנו בכלל לא רוצים ליצור. בתנאי צילום בהן אין מספיק אור לצילום מהיר, למשל בשעות 40, או אולי בחדר מעט חשוך, המערכת פותרת חלקית את הבעיה ושומרת על חדות יחסית. איך היא פועלת? ישנם שני סוגי מעצבים. מעצב אופטי, המערכת פועלת על ידי הסטת חלקים אופטיים בתוך העצמית, תוך שמירה על קו ישר ביניהם. זאת אומרת, המערכת מרגישה את התזוזות של היד ומנסה להתנגד להם, ובעצם לא להתנגד להם אלא להזיז את החלקים שבתוך העדשה, כדי שהעדשה עצמה לא תרגיש את התזוזות. במעצב דיגיטלי, העיצוב נעשה בתוכנה ולא על ידי חלקים נעים. מעצב דיגיטלי נמצא בשימוש בדרך כלל במצלמות וידאו, מצלמות כיס דיגיטליות, ואיכותו נחשבת נמוכה יותר. התוצאה הסופית שלו פחות איכותית. שמות המערכות בניקון VR, קנון IS, מינולטה AS וסיגמה OS. חשוב להכיר את השמות האלה אם אנחנו רוצים לקנות עדשה, אנחנו נרצה לדעת אם יש בה מערכת עיצוב או לא. בתמונה בצד שמאל אפשר לראות את האותיות VR על העדשה, זו עדשה 55-200 של ניקון. שימו לב, אם אתם רואים את הסמל הזה על העדשה, סימן שיש לה מייצב. איכות רכיבי העצמית. כל עצמית עשויה מרכיבים בעלי איכויות שונות. עצמיות באיכות גבוהה תספק איכות אופטיקה גבוהה יותר, פחות עיוותים אופטיים, פחות הבזקי אור, מה שנקרא flares. אנחנו רואים את זה בתוך התמונה במין עיגול כחול או עיגול צהוב, בדרך כלל שהשמש מכוונת לתוך הפריים. עדשה איכותית תחליש את הדבר הזה.
עצמיות שונות יכולות להכיל זכוכיות ED שנחשבות מאוד איכותיות, ציפויים איכותיים לעדשות, פנים העצמית תהיה שחור מוחלט כדי למנוע החזרי אור וככה לשפר את איכות התמונה ואת הצבעים שבה. חלק מהעצמיות מכילות עדשות העשויות מקריסטלים וחומרים אקזוטיים אחרים שמטרתם להעלות את איכות העצמית ולספק תמונות חדות יותר, איכותיות יותר ובעלות צבע אמיתי יותר. כמובן, מן הסתם שעצמיות איכותיות יותר יהיו יותר יקרות משמעותית, אך בשביל איכות צריך לשלם. לא תמיד זה לקנות את העדשה הכי איכותית, לפעמים אנחנו חובבים או רק מתחילים מעסקי הצילום, וגם עדשה נורמלית, עדשה שלא באיכות הכי גבוהה, תספיק לשימוש שלנו. מבנה צמצם. מבנה הצמצם משפיע על איכות הבוקה, הטשטוש שמלפני ומאחורי האובייקט המצולם. שוב, למידע נוסף, הסתכלו בשיעור עומק שדה שלי. בנוסף, משפיע מבנה הצמצם על אורות הכוכבים שמופיעים בצמצם סגור מסביב לאורות בוהקים בפריים. למשל, אם נצלם סצנה בלילה, האורות מהעמודי תאורה יראו לנו ככוכבים. ככל שהצמצם סגור יותר, ככה הכוכב יהיה יותר חזק. ככלל, עדיף שהצמצם יהיה עשוי מ8 עלים ומעלה, העגולים יותר בחתך שלהם. בתמונה למטה אפשר לראות מהו עלי צמצם. שימו לב, בצמצם הזה יש 8 עלים, למעלה הם גדלי הצמצם האפשריים, וככל שהעלים יותר עגולים, כלומר החתך שלהם יותר עגול, תסתכלו בתמונה במרכז, ככה האיכות יותר גבוהה. זה הכל, זה כל המידע הבסיסי שאתם צריכים לדעת על עדשות. למדריכים נוספים ייכנסו עכשיו לכתובת www.hdphotoschool.co.il או ייכנסו לעמוד היוטיוב שלי, HD Photoschool, תחכימו, צלמו טוב יותר ותהנו.